מי הורגים? תינות תוקות? מה הנה? עושה למרות תינוקות? נניח. אבל לחתוך רע לאנשים? ועל זה הדרך לא רוצה עכשיו לעזור. כמו למה? בכיתי. למה בכיתי? כי בשביל מה שזעזעתי, מה צער שעברו בני ישראל, בנות ישראל. איך אפשר לבכות? אבל בשביל שאומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו הפעם עברנו דבר מזעזע שאי אפשר להזמין. אנחנו עושים רק גאולה, לא עושים שום דבר. שום דבר לא רוצים, רוצים גאולה שלמה.